והיה לרי והאז איתנו כל ההקדמה הארוכה הזאת, זה היה יום שישי כזה וכולם רקדו והיה זה והיה זה ופתאום כשכולם התפזרו הבחנתי בדניאל דניאל, אל תלכי ראיתי שראית אותי, אמרה יפה למות, רק צריך להספק השארתי שתי חולצות בחדר של אולי תצא מזה בסוף התחלה ובדרך אישן להוריה נחשה זה אושר אקספרס, אתה יודע הייתי אז בן 20 או 16 הכאב בא בן צבא כמו שחיים בי ביום אני זוכר איך נרדמנו בני 20 על הגג קמנו בני 30 דניאל התאהבה באישה אז הלכתי לי מוכה געגוע חפש עוד אושר אקספרס בשבוע הירח עולה ועכשיו הוא כאן הסיפור המלא בטח יסובה איך שפרנו בים רטובים איך התחפרנו בארון הבגדים חילופי זוגות בתוך כביש מהיר באיחור אז הבנתי הרבה דברים מילה אחרונה מצטער קצת אושר אקספרס זה לא נצח אני יודע את זה לא נתלהב אחרי שכולם התפזרו נהייתי אומלל אז כתבתי שירים הגעתי למסיבות באיחור כולם רקדו איתך חמדנים חרמנים וחופרים כשלא היה לי כבר מה לעשות טוב הרגשתי חופשי זה מפחיד מול כוכבים זזים על הר מלא רגש צעקתי היכנסי לי לתוך הנפש הירח עוד עכשיו הוא שם הסיפור המלא עוד בטח יסופה איך שכבנו בים רטובים איך התחבנו בארון הבגדים חילופי סוגות בתוך כביש מהיר באיחור אז הבנתי הרבה דברים מילה אחרונה מסתכל קצת תורו של עומדת עם דמעות בעיניים צועקת לי בוא מאמי מאמי מאוחר מדי הירח עולה ועכשיו הוא כאן הסיפור המלא בטח יסופר איך שפרנו בים רטובים איך התחבנו בארון הבגדים